והיה אמונת עיתך חוסן ישועות ודעת. רבותיי, תדעו לכם, האמונה זה החוסן, זה הישועות, זה הדעת. דעת אלוהי אביך ועובדהו. יש קושי בדרך. אם לא היה קושי, לא הייתה אמונה. האמונה באה כשקשה. מתי האמונה צריכה לככב ולהפיל ולעלות למעלה בזמן הקושי? כן, ודאי. ודאי. אנחנו לא צריכים לבקש ניסיונות. לא, לא, לא. אל תיבני לידי ניסיונות בביזיון. ניסיונות בדרך כלל לידי ביזיון, לא רוצה. אבל אם כבר הקדוש ברוך הוא לוקח אותך ושם אותך ואומר, שמע, בחרתי בך. בוא נע. שמע, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך והוא עוזר לך. תמחתיך בימין צדקי. אני לא עוזב אותך. אל תירא, כי אני אביך. כי אני אלוקיך. כי אל תשתה, כי אני עזרתיך. אני איתך. אני... זה נראה שאתה לבד. אני חוזר עוד פעם על אותו מאמר שאמרנו פעם, על אותו משל, נקרא לזה, על אותו אחד שכתב לקדוש ברוך הוא מכתב. אומר לו, ריבונו של עולם, אתה יודע, יש לי שאלה אליך. אני נברא קטן, אפילו יתוש יותר גדול ממני, יתוש כדמך. אני קטן, אני מאופס, אני אפסי הארץ, אני אפס. אבל אני הקטן עומד ושואל, ריבונו של עולם, יש לי שאלה קטנה אליך. למה? תמיד, במשך החיים שלי, תמיד ראיתי 4 פסיעות בחול. 2 שלי, 2 שלך. תמיד היית לידי. דווקא בזמנים הקשים, עזבת אותי, היו רק 2 פסיעות בחול. למה בזמן קושי ישב אתה עוזב אותי? עכשיו אני צריך אותך, אתה הולך. כל הזמן, שאני לא צריך אותך כביכול, אין מצב שאני לא צריך אותך, היית. דווקא בזמן הקושי אני רואה רק 2 פסיעות. כביכול עונה הקדוש ברוך הוא לאותו איש, לאותו ילד, לאותו אלם, לאותו בחור, לאותו מי שאתם רוצים. אומר לו, בני היקר, בני וחביבי, אתה לא רואה טוב. אמנם אתה צודק, ראית רק 2 פסיעות בזמן הקושי, ובזמן שלא היה קושי היה 4. אבל אתה לא מסתכל נכון, 2 פסיעות האלה שאתה רואה בזמן הקושי הם שלי. שלך לא נמצאות. מה זאת אומרת? אז איפה שלי? מה, אני לא שם? אתה היית על הידיים שלי. בזמן הקושי היו 2 פסיעות, אבל הם שני, כי כשהיה קשה לך היית על הידיים שלי, הרמתי אותך. אז יש רק 2. אנשים אומרים, הקדוש ברוך הוא עוזר, הוא לא עוזר. אם השם לא עוזר, אנחנו מתים. אם השם לא עוזר, אנחנו לא נושמים ולא רואים, לא שומעים ולא הולכים, לא ידיהם ולא ימושון רגליהם ולא יעלך ולא יגרו בגרונם. כלום, אתה אפס מאופס.